קבלו את צוות מנחוס. אתם מוכנים, חברים? ויאללה! היום הכי מגניב, השנה הגיע מתעורר כבר בחמש. התרגש ומפתיע את חבר של ירון, הוא בכלל לא התעורר. כך מתחיל טיול שנתי, נו צריך כבר למהר. המורה קורא שמות ועולים לאוטובוס. ירון דוחף אותי ומביא לי את המנחוס. בספסלה האחורית הפך מקום ולא שמר לי, אז נשאר לי רק לשבת ליד המנהלת מלי. רוצים לאכול בתחנת הדלת, ירון מבקש ביס ואני נותן לו חלק. עוד לא הספקתי לאכול וממשיכים כבר לצפון. המדריך התחיל לחפור ועשה לנו חידון. איפה זה החולה? ליד העיר החולה? אדון מדריך, אולי צריך לשאול את המורה השולה. אנחנו רק רוצים לאכול פה ממתקים, עד שירון מקיע עליי את כל החטיפים. מסתדיים כבר. מגיעים לאיזה נחל בלי טיפה של בים. השמש מעליי קופחת בעיניים. המורה שואלת, מי סוחף את הג'ריקן? ירון מצביע עליי, אני סוחבתי כבר מזמן. המדריך ממשיך לחפור על רמת הגולן. הידעתם יש פה צמח וטעם של מזגן? אני חייב לשירותים, מתאפק כבר שעתיים. ירון מצחיק אותי עד שבורך במכנסיים. מה זה מצחיק? נו באמת, די כבר. כשמסיימים את המסלול, ממשיכים למוזיאון. מספרים על הקיבוץ, אני נרדם על השעון. המדריך אומר, תעיר על זה שלידך! אתה הרדמת אותו, אז תעיר אותו אתה! והדרון מעיר אותי וגורם לבעלה. המורה אומרת, בסוף הטיול יש הפתעה. מתפלל לאלוהים שיקחו אותנו לשתות סמוזי. מסתבר שההפתעה הייתה סיור לכפר הדרוזי. ערב טוב, שלום לכם, אנחנו נהיה עוד מעט בטיול. תהיינו ממש חוזרים לאוטובוס, אני נרדם בפה פתוח. ירון דוחף לפה שלי, מפות רגובות שתקוח. כולם צוחקים, גם אני קצת מצחקק, אבל מתפלל בלב שלי שהיום הזה כבר ייפסק. מגיעים לבית הספר, ההורים כבר מחכים. סוף סוף נגמר היום, עדיף היה יום לימודים. ירון אומר לי, ביי, היה כיף אמיתי. אבא, קח אותי הביתה. כך נגמר טיול שנתי.